פרשת כי תצא כוללת את מספר המצוות הגדול ביותר מבין 5 חומשי התורה, 74 מצוות הנוגעות לתחומים רבים בחיי יהודי. דיני מלחמה, אשת יפת תואר ושמירה על תואר וקדושת המחנה בזמן מלחמה. דיני ירושה, התורה מצווה להוריש לבן הבכור פי 2, ללא העדפה וללא משוא פנים. דיני וטהרת המשפחה, ביניהם בן סורר ומורה, חליצה וייבום ומוציא שם רע. מצוות הנוגעות לדיני עבודה, איסור ריבית, הלנת שכר, ודינים לפועל הרשאי לאכול מפירות שדה אדונו, אך לא לקחת איתו בתוך כליו. מתנות לעניים בשדה, איסור כלאיים ודיני לקיחת משכון. בהמשך הפרשה ממשיכה התורה עם מצוות רבות, מצוות מעקה, מצוות שילוח הקן, מצוות ציצית, דינים משפטיים, האיסור לעוות את הדין, איסור הלנת תלוי הנתלה בעוונו, חיוב תשלום לדרים, לשון הרע, השבת אבדה ומצוות הקם תקין ועוד. הפרשה מסיימת במצוות מחיית עמלק המתחילה במילים: זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתך ממצרים, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח.